אז שלום לכולם, אנחנו הגענו לחלק השני של ספורט הנשים בישראל. אני מיכל, והיום אנחנו נדבר על מעמד האישה בספורט. האם המעמד שלה הוא שוויוני לגבר? בואו נבדוק את זה. זה מה שאנחנו הולכים ללמוד. אז מעמדו של ספורט הנשים במדינת ישראל. כשמדברים על מעמד האישה, סתם איזה אנקדוטה, נכון, שמים את השטיח מתחת לכיור ואומרים זה מעמד האישה, אז זהו שלא, ממש לא. המעמד האישה השתפר בהמון המון המון מלפני שנים רבות. אז ככה, הנה, עם העלייה לארץ ישראל, מקום המדינה, נשים וגברים עסקו באותם תחומים. למה נתנו לאישה כשהם עלו לארץ, למה אפשרו להם להילחם בארגוני מחתרות, הן משרתות בצה"ל, הן משמשות בתפקידי פיקוד, הדרכה ולוחמה מבצעית. אז אם בצה"ל ונותנים להם מקומות, אם נתנו להם כאלה תפקידים טובים, אז למה במקום העבודה נשים בוחרות ככה מקצועות שהם יותר נשיים? במשפחה עדיין קיימת הבחנה בין תפקידי שני המינים, יש בזה משהו, אבל כמובן שעם הזמן זה השתנה הדבר הזה, אנחנו רואים אבות, לוקחים את הילדים, מטפלים בילדים, זה השתנה הקטע הזה, אבל לצורך המאמר עדיין באיזשהו מקום יש קיימת הבחנה בין תפקידי שני המינים. מה שחשוב לדעת שיותר נשים משתתפות בספורט תחרותי, כלומר, יש עלייה ברמת הספורט התחרותי בקרב הנשים, אבל עדיין הדומיננטיות היא לגבר. גברים משתתפים יותר. אנחנו תכף נגלה שנשים משתתפות בעצם יותר בספורט עממי, אבל תכף אני אתן לכם איזה טיפ, כאילו שנעשה את הקפיצה שנשים התחילו ככה להשתתף יותר. אז הקריירה של הספורטאית היא קצרה יותר, והיא לא תמיד בעלת תגמולים מקצועיים. למה אישה מפסיקה את הקריירה כמו נטע ריבקין, סליחה, שכחתי לרגע את שמה, שהיא סיימה את הקריירה שלה בהתעמלות אומנותית בגיל 25, לא חבל? מאז קום המדינה בולט אי שוויון הזדמנויות לנשים במגוון תחומי ספורט. באמת, אנחנו רואים חוסר שוויון. למה יש חוסר שוויון? למה יש כזאת אפליה? אז הכל מגיע בסופו של דבר בגלל תקציב, מימון מצומצם. מקציבים פחות תקציבים לספורט נשים, ואם הם מקציבים להם, זה כמו ככה לופ כזה, מימון מצומצם, אם לא מממנים אותי ולא משקיעים בי, אז כבר לא מתעניינים בספורט הנשים. רמת הספורטאיות, כמות הספורטאיות תגדלנה, אז בעצם אפשר לשפר את ההישגים, לקבל יותר כסף, להגביר מוטיבציה, אז איפה זה עומד? תהיה יותר חשיבה תקשורתית, יותר תמורה לנותני החסויות, גם נשים יכולות להגיע למצב כזה, אז למה? אז אנחנו רואות אפליה. אנחנו ראינו אפליה בנבחרת הסייף, הם זכו סייף, ולמרות זאת, רק 4 שנים אחרי זה לקחו אותם לשחק באולימפיאדה. הם לא ייצגו את ישראל למשחקים האולימפיים, רק 4 שנים אחרי זה, זה חתיכת אפליה. מה, בגלל שלא היה תקציב בשבילן? בנוסף, אנחנו רואים את כל ארגוני הספורט, למרות שיש ייצוג נשים בעיקר, למשל בארגון המורים, למה הראש הוא גבר? אז רואים באמת מנהלים, יש יותר מנהלים גברים מאשר מנהלות נשים, למרות שהנשים הם הרוב. אפילו בהנהלת הוועד האולימפי יש 6 אחת. מזל שיש לנו את יעל הרד. ולכן קמה עמותת לכן, לא סתם, לקידום כדורסל נשים. היא הוקמה בשנת 1985, הרקע להקמתה, כיפוח נבחרת הנשים בכדורסל במשחקי המכבייה ה-12. במשחקים האלה, הנשים היו צריכות להתחרות, נבחרת ישראל בכדורסל, ביחד עם נבחרת ארצות הברית, והן היו צריכות להתחרות באצטדיון יד אליהו, לפני או אחר. להם לא, אתם לא משחקות ביד אליהו, אתם הולכות לאיזה אולם מאפן בכפר המכבייה, ושם אתם תשחקו. והם לא הסכימו לשחק את המשחק הזה, ועוד הם קיבלו עונש. מה העונש היה? שפירקו להם את הנבחרת. ובסופו של דבר, האנשים לא פריירות, אנחנו לא פריירות, הם הגישו עתירה לבית משפט, והם
הם השיגו מין סוג של ככה הישג, הם השיגו את התקנון הגברים לנשים. כלומר, גם כמו שבתקנון הגברי היה רשום שאפשר לקבל שחקנים מחול זרים, אז אותו דבר, גם נשים קיבלו שיתוף של שחקניות זרות. כמו כן, העמותה פועלת למען הגברת החשיפה התקשורתית של הספורט, עמותת לכן, היא פועלת למען הגברת החשיפה התקשורתית של הספורט, של ספורט הנשים וחיזוק מעמד ספורט הנשים. יש עוד גופים שתרמו לקידום ספורט הנשים, זה התאחדות הספורט לבית הספר. מאיפה זה מתחיל? אנחנו צריכים להתחיל את הבסיס מבית הספר. ברגע שאנחנו נטפח נשים וילדות עוד מבית הספר, אז אנחנו יכולות להגיע להישגים מאוד מאוד גבוהים בתחום הספורט. אז ההתאחדות הספורט לבית הספר הוקמה באמצע שנות ה-90, המטרה שלה זה לטפח את התשתית האנושית של הספורט בארץ על ידי ארגון אליפויות בתי הספר, בהשתתפות אלפי תלמידים ותלמידות. אז אם אנחנו רוצים להתחיל לטפח נשים בספורט, אנחנו צריכים להתחיל את זה מבית הספר. אז מה בעצם יש לעשות בבית הספר, מה הבסיס הזה? קודם כל להשוות את מספר התלמידים למספר התלמידות. למה יש יותר בנים שמשתתפים בתחרויות ולא לוקחים בנות? לקחת בתור מורה לחינוך גופני, כשאת רואה תלמידה שהיא באמת טובה בספורט, ויש המון המון כאלה, אני בתור מורה לחינוך גופני רואה המון תלמידות שיש להן יכולות וואו, ופשוט לקחת אותם ולעודד אותם ולהעצים אותם ולהראות להם כמה הם יכולות, אז לעודד אותם, להתחיל לעשות בעיסוק ספורטיבי, ולא רק לשלטט בטלפון ולראות טלוויזיה. בגיל הזה מאוד גם קל לעצב את הילדה הזאת וליצור להרגלים ככה בריאים. בנוסף, לפתח תחומי עיסוק ספורטיבי, באמת להגיד לבנות מגיל קטן, בואי תרשמי לחוג כזה או אחר, כדי שהיא תוכל ככה לפתח אותו ולהגשים את עצמה. בנוסף, יש להכשיר נשים בניהול, גם נשים יכולות להיות מנהלות בתפקידים בכירים בספורט. מזל שיש לנו את מירי רגב, שהיא שרת התרבות והספורט, להשפיע על עמדותיהן של מנהלות בית הספר. יש מנהלים ומנהלות בבית הספר שהם מקפחים באופן כזה או אחר את הספורט. לא צריך לשלוח את הנבחרת הזאת, לא צריך את זה. אז יש גם להשפיע על המנהלים. ברגע שיש צוות חיגור גופני מאוד מגובש, ובא למנהלת ואומר לה, אנחנו רוצים לעשות ככה ולצאת את התחרות הזאת, אז תהיה תגובה חיובית, יפתחו יותר קבוצות של ספורט, אז זה מעודד את הספורט הנשים. בנוסף, הגופים הנוספים שתרמו לקידום הספורט הנשים, אתנה. אתנה זה פרויקט לאומי לקידום ספורט נשים. זה באמת הוא ממומן בפיקוח תרבות, בפיקוח משרד התרבות והספורט, ובאמת מקצים להם היום המון המון משאבים דרך אגב. אז זה, המטרה שלה זה פיתוח תרבות ספורט שתבטיח את השתתפותן המלאה של ילדות ונשים בכל תחומי הספורט. המטרות של אתנה זה לפעול לקידום מדיניות לפיתוח ספורט הנשים. זה שוב, זה הכל חוזר על עצמו. תחשבו, אני רוצה לקדם את ספורט הנשים, נשים יכולות, נשים מוצלחות, נשים יכולות להגיע להישגים. איך אני אקדם אותם? במי זה תלוי? רק בדרך שבה מעצימים אותם, או גם לדבר עם הבנות עצמן, לתת להם גם את המוטיבציה, שזה גם מאוד חשוב. אז כמובן, מגבשים תוכנית פעולה ליצירת תשתית רחבה, לפעילות ספורט נשים וקידום הספורט ההישגי, לגבש המלצות לפיתוח מנהיגות, גם נשים יכולות להיות מנהיגות בספורט. שוב, אתם רואים שזה חוזר על עצמו, התאחדות הספורט לבתי הספר ואתנה, זה, יש קווי ממשק. לפעול לשינוי עמדות בקרב הציבור, גם הציבור, גם לראות קבוצת כדורסל שמתחרה, לא רק גברית, אלא נשית, זה גם יכול להיות ליצור עניין, בכל מה שקשור לספורט נשים. כל המטרה היא בעצם ליצור שוויון הזדמנויות גם לגברים וגם לנשים. למה זה נופל ולמה זה לוקח כל כך הרבה זמן? ולכן קמו ועדות. יש 4 ועדות, אני ממליצה לכם באמת לראות את הוועדות. בסיכום, יש לכם בסיכומים, בסיכום של המאמר הוא מאוד מאוד פשוט. בכל ועדה כזאת שהוקמה, יש המלצות ויש מסקנות ויש המלצות. תעשו לכם 2-3 המלצות בכל ועדה ותזכרו אותם.
אז למשל, נמצא בוועדה שהמסקנות שבעצם יש מספר אנשים באוכלוסייה של אנשים הוא יותר גדול משל גברים, אתם יודעתם את זה? יש 51% נשים לעומת 49% גברים. אז למה רק 25% מהנשים משתתפות בספורט? זאת מסקנה. בנוסף, גילו ש... אני רוצה להקריא לכם עוד איזה מסקנה. טוב, זה כתוב פה, בספורט התחרותי עוסקות הנשים בענפים אישיים. בספורט העממי שיעור הנשים גבוה מהגברים. נשים בעיקר עוסקות בספורט עממי. יכול להיות שזה בגלל חוסר ביטחון של האישה, שהיא עוסקת בספורט עממי, היא חושבת שהיא לא מסוגלת. אז תקראו את ההמלצות ואת המסקנות, אז אני פשוט אקרא את זה פה, ופשוט רק תבינו את המשמעות של זה, של ליצור שוויון הזדמנויות. יש אפליה, אנחנו רוצים להגיע לשוויון בין גבר לאישה. אז סעיף מספר שיש, יש להרחיב את התשתית הייחודית לספורט הנשים בגילאים צעיר, אמרנו שמתחילים את זה מבית הספר, להכשיר את הקרקע, להכין את הקרקע עוד מבית הספר, להגביר את המודעות לבנות, לקחת בנות ולהגיד להם כמה הן יכולות להצליח בספורט, לפעול למען העלאת רמת הספורטאיות בענפים תחרותיים, להגיד לאישה שאת יכולה להתאמן בענף תחרותי, לא רק עממי, וכן להתחרות, הגדלת מספר הילדות, הנערות ואנשים העוסקות בספורט, זה אמרנו שוב, זה חוזר על עצמו, תשימו לב כמה זה חוזר על עצמו, זה אותה גברת בשינוי אדרת, ועדיין, גם להגדיל את מספר המאמנות, דרך אגב, הגדלת מספר המאמנות, הגדלת מספר נשים בקרב מקבלי החלטות, שוב, שוב זה חוזר על עצמו, שוב מנהלות בארגונים ובגופי ספורט שונים, אז למה זה לא קורה? בואו נשאל את עצמנו למה זה לא קורה. הקצאת משאבים של המועצה להסדר ההימורים בספורט לנשים, הרשויות המקומיות צריכות להקציב סכומים שווים. תזכרו, אני ממליצה לכם לזכור איזה 4-5 סעיפים כאלה, וזה ממצא, כי הכל חוזר על עצמו. לקבוע תקנונים אשר יביאו לידי ביטוי, את הצורך במתן שוויון הזדמנויות, במיצוי הפוטנציאל, לכל אישה יש פוטנציאל, למה היא לא עוסקת בספורט? כי, ובכל זאת אנחנו רואים שיש אפליה. אז אני רוצה ככה לסיים, רצף הוועדות בעצם מעידות שעדיין קיימת אפליה, אז אני רוצה ככה לסיים ולהגיד לבנות, אני רוצה בנות שתראו לכולם כמה אתן שוות, הכוח שלכם הוא עצום, אל תוותרו לעצמכם, אל תוותרו לעצמכם, גם אם אומרים לכם, בנים, אתם רצים כמו, לא יודעת מה, בת, אז ההפך, תראו להם שאתם רצות כמו בנות, עם נחישות, אתם באמת יכולות להיות מודל להשראה ולמודל חיקוי, כי אתם יכולות, אתם באמת יכולות. ספורטאיות, הן לא נחותות מגברים ספורטאים, אתם גם יכולות לעשות את זה, ותראו את כל ההישגים שכן יש לנו לגבי הספורטאיות, שכן יש לנו. אז הטיפ שלי אליכם זה בעצם לחזק את עצמכם, להגיד לעצמך, אני יודעת שאני יכולה ואני מסוגלת ויש לי את זה ואני ספורטאית, מי שספורטאית יודעת שהיא ספורטאית. ותגיעו לשיעורי ספורט, תעשו באמת תקדישו לזה, לאורח חיים ספורטיבי, ותראו שאתם יכולות. אז אני מאחלת לכם באמת הצלחה בבגרות, הצלחה עם עצמכם, באמת תגישו זמן לעשות פעילות גופנית, והשמיים הם הגבול, בנות, אתם יכולות לעשות הכל. גם פה הכנתי לכם שאלות חזרה, אני כן ממליצה לכם לזכור אותם, זה באמת פשוט, זה מאמר מאוד מאוד קל, תקראו אותו מתחילתו עד סופו, באמת הכינו לכם בטח סיכומים מצוינים, ובאמת שיהיה לכם בהצלחה. אז תודה שהשתתפתם בשיעור, אני הייתי מיכל, ואני מאחלת לכם בהצלחה.